סתיו בחוץ, כתבה ריקי זקן. איזה מזג לא מוסבר, רגע חם לי, רגע קר. הסתיו בא, אומר שלום, רואים בחוץ, זה לא חלום. השמש מבולבלת ויפה, היום היא כה שקופה, בקושי נוגעת, באה וברחת. מציצה מתוך ענן, מחממת את הגן, ונעלמת מכאן, זה לא מובן. איזה מזג לא ברור, חלון פתוח וחלון סגור. רוח סתיו, חלון פותחת, משתוללת ונרגעת. איזה מזג לא בטוח, מהעץ נשר עלה וגם תפוח. הסתיו בא, אומר שלום, רואים חוץ, זה לא חלום.